אוקיי, בואו נעשה סקירה קצרה של האקשנים שלנו, איך עובדים איתם ומה בעצם עושים. אז עשיתי עבודה ככה קלה על הצילום הזה, קצת לפני ואחרי, כדי שתוכלו לראות מה בעצם אנחנו מקבלים בסיום העבודה. אני אמחק את השכבה הזו של העבודה כי אני צורך בה יותר, ונתחיל מההתחלה. דבר ראשון שאני עושה, אני משתמשת באקשנים באנגלית, אבל בעצם זה אותו דבר באקשנים של העברית. פשוט רק השמות שנו ובעצם הוחלפו לעברית. אז אני מתחילה באקשן שנקרא Silky Smooth Skin, שזה בעברית אותו אקשן של החלקת האור. ובגלל שיש לנו צילום שהוא צולם ברור והוא מאוד גדול וכבד, אז זה לוקח טיפ-טיפה יותר זמן בעצם להתקין את כל הפעולות של האקשן הזה. ברגע שהוא עלה, אנחנו בוחרים במברשת. אם מופיעה לכם הודעה עם הסבר כזה קצר, שאמר לכם תלחצו כך וכך ותעשו כך וכך, תלחצו אוקיי פשוט על הפופ-אפ מסאג' הזה, תתחילו מיד לעבור לשלב של העבודה. אז כפי שאתם רואים, המסכה שלי היא שחורה, אני רוצה לעבוד על עם מברשת לבנה בעצם. בשכבה של הסילקי סמוד של החלקת אור, אני בדרך כלל עובדת עם מברשת שהיא בסביבות 60-70, משהו כזה, ואחר כך אני משנה טיפ-טיפה. עושה לחיצות קלות, פה ושם לוחצת איפה שאני רואה שהאור קצת כזה עם חברבורות כאלה של חוסר אחידות. אם אתם אוהבים שזה ממש ממש חלק, תעשו הרבה. אם אתם אוהבים שזה נשאר טיפ טיפה יותר טבעי, תעשו פחות. מאוד תלוי במה אתם אוהבים, בסגנון העריכה שלכם, סגנון העבודה, סגנון העיבוד שאתם מחפשים בעצם להגיע אליו. מקטינה את המברשת ממשיכה לעבוד, פשוט עובדת מסביב. אני משתדלת כמה שפחות לא לגעת, כמה שפחות לגעת בשפתיים ועיניים. אני אעשה לפני ואחרי רק כדי לראות את ההבדלים. ואם אני מרגישה שזה לא מספיק לי, האופסיטי נמצא על 80, אפשר להעלות אותו אפילו עד ל-100. אני לא מרגישה שיש צורך, אבל רק לשם שנראה בעצם עד כמה שזה באמת אפקטיבי, אז אני מעלה עד ל-100 כדי שנוכל לראות הבדלים בצורה קצת יותר ברורה. שוב, אם במידה ויש ממש אור בעייתי, אפשר להפעיל את האקשן הזה עוד פעם ופשוט לקבל תוצאה אפילו עוד יותר חלקה מזה. בואו נעשה flatten image, נאחד את השכבות. אם אין לכם את האקשן של flatten image, אתם יכולים לעשות layer וה-flatten image שלכם יהיה כאן, ונעבור בעצם לראות מה עושה האקשן הבא. האקשן הבא זה reduce redness, פשוט מורידים את האדמומיות מהאור. שוב, המסכה היא שחורה, אז אנחנו עם מברשת של לבנה. נוריד את האופסיטי, שזה השקיפות לשקיפות טיפה יותר נמוכה. יש לי פה איזו נקודה קטנה על האף, היא קצת ורודה לי, טיפ-טיפה באצבעות. האמת שבצילום הזה אין לי הרבה מה לעשות. אני אפילו אנמיך את זה טיפ-טיפה פחות. היא לא מאוד מאוד ורודה, לא מאוד מאוד אדומה בצילום הספציפי הזה. טיפ טיפה באזורים היותר קהים, תמיד יש יותר צבע, אז נעבוד בזה קצת טיפה יותר. אוקיי, נעשה לפני ואחרי. אז זה פחות או יותר הבהיר את כל הנקודות האדמומיות. בואו נעשה זום ונעשה את זה שוב.
לא דרסטי יותר מדי, נעשה פלטני מיד שוב, אחד משכבות, נעבור לסופט סקין טון. גם פה 19, כרגע אני על 19, אני אפילו אשאר על 19. המברשת שלי התחלפה למברשת עם גוון, כמו גוון אור, ואני פשוט עוברת על כל הצילום. במידה ויש לנו תינוק שהצילום, שהאור שלו הוא קצת יותר כהה, לחיצה פה על הגוון ולהקחות את הגוון, יש לנו, אם אנחנו רוצים להבהיר טיפה, אז טיפה יותר בהיר. אם אנחנו למשל רוצים לחמם, אז אפשר לקחת טיפה יותר לכיוון הזה. רואים איך אני מחממת פה את, את האור. למרות שבצילום הזה אני לא מרגישה שאני יותר מחייבת, אבל אני רק מדגימה כרגע. אוקיי, טיפה לפני ואחרי. אז מגוון כזה סגלגל, הפכנו לגוון טיפה יותר חמים, יותר נעים. שנייה אחת. אוקיי, בואו נעשה פלאט אמינג' גם לזה. מה יש לנו הבא? הבא זה Warm Glow. ה-Warm Glow בעצם עושה טיפ-טיפה מוסיף אור ובגוון צבע הר קצת. אני עוברת על כל התמונה פחות מדייקת, כי אני רוצה להראות מה זה עושה. אז הוא במיוחד מסדר לנו את ה-white balance, שלמשל אם יש תינוק מאוד חלחל כזה, סגלגל, גוון קר ולא כל כך נעים לעין, אז חיממנו. כבר נראה הרבה יותר טוב. פלאט אנימייג', מה יש לנו הבא? הבא זה Add Light. בואו נעלה טיפה את הגודל של המברשת, אני רוצה רק בפנים כרגע. טיפ טיפה לעשות לייט. אתם יודעים מה? אני מורידה קצת את הגודל של המברשת, אפילו מנמיכה קצת את האופסיטי. אני רוצה ליצור כמו תחושה של highlights על הגוף. שיוצא מאוד מאוד יפה. טיפ טיפה בעיניים, על האף, תחת הסנטר, בנקודה הזו. בואו נעשה לפני ואחרי ונראה מה עשינו. אז יצרנו כמו סוג של עומק בעצם. אני מאוד אוהבת את זה, זה נותן מראה כזה מאוד נעים, שאני מאוד אוהבת אישית. מי שלא, לא חייב לעשות את זה, אני טיפה מורידה את האופסיטי שלא יהיה יותר מדי דרמטי, ופלאט מימג'. יש לנו Sharpen Eyes and Lips, מפליקה עליו. באקשן הזה אני אוהבת להשתמש על 100%, כי אני מאוד מאוד אוהבת שפתיים חדות, אצבעות, בעונות, ולשים. עם אותו אקשן אני משמשת גם כשהעיניים פתוחות בעצם. בואו נעשה לפני ואחרי. ואני אתקרב קצת, שנוכל לראות יותר טוב. זה עשה חידוד ממש יפה. Flatten Image. ו-Eye Glow. בצילום הזה, בגלל שהעיניים סגורות, אין לי צורך להשתמש ב-Eye Glow. Eye Glow זה ה-Catch Eye בעצם. זה אותו... אותה השתקפות בעצם של אור בתוך האישון ואותו מדגישים, ובצילום הזה אין לנו בעצם שום אישון. נעבור ל-Volumized Lashes, זה בעצם אקשן שאני משתמשת בו על מאוד מאוד נמוך, רק חילה מאוד נמוך. מה שהוא עושה, הוא מחזק לי את הלסים. כמובן שאפשר לשמש פה גם לשפתיים במקרים מסוימים אם זה מתאים. בואו נעשה לפני ואחרי. אז זה פשוט יוצר מין קונטרסט יותר גדול.
יותר חזק באזור של הרסים. אני עושה את זה שוב. זה נראה מצוין. וזה מאוד מדגיש את העיניים. פלאט אנימיג' הבא שלנו יהיה בלאש צ'יקס אנד ליפס. בלאש צ'יקס אנד ליפס בעיקרון מוסיף לנו גוון בשפתיים ולחיים. אני בדרך כלל הולכת על אופסיטי משהו באמצע. ואם אני מרגישה שעשיתי קצת יותר מדי, כמובן שאפשר להפחית את, את האפקט. אבל בואו נראה לפני ואחרי. זה מרגיש טיפ טיפה יותר מדי, אבל זה ממש מתוק. טיפה אני מניחה, ממש טיפ טיפה, בואו נראה עכשיו. כי אני מאוד אוהבת שיש סומק. גם סומק וגם שפתיים. אני עושה פלאט אנימיג', אני עוברת לאקשן הבא שהוא מט לייר. מט לייר זה בעצם שכבה של מט, אין צורך להשתמש בה בכל סוג של עיבוד. בואו נעשה רק שנייה אחת. לפני ואחרי. בדרך כלל כשאני משתמשת בשכבת המט, אני מנמיכה אותה. אני עושה אותה מאוד עדינה יחסית, ובמסיכה עצמה, היא מברשת שחורה, אני מורידה את האפקט מהפנים. כן, אני מאוד רוצה שהפנים תמיד תישארנה מודגשות. אוקיי. אני לא רוצה להשאיר את המט לייר במקרה הזה, כי המט לייר כרגע לא משרת אותי בצילום הזה. אז אני מוחקת, ונעבור לאקשן הבא. זה ה-Warm Vignette. זה בעצם השוליים הקצת יותר קהים מסביב, זה נכנס פנימה באופן הדרגתי, והחלק המרכזי של הווינייט הזה הוא בהיר. אם אני אחץ פעמיים על השכבה הזו, אז יש לנו פה עוד כמה פרמטרים שאפשר לשחק איתם. אתם יכולים להתנסות ולראות מה כל אחד עושה. העיקריים יהיו הסקייל, שזה בעצם עושה וינייט יותר רחב או פחות רחב. ונלחץ על זה אוקיי. אם אני רוצה לשנות את הגוון, אז אני לוחצת שוב פעמיים פה כדי שיפתח לי שוב התפריט הזה. לוחצת פה על הגוון, לוחצת פה על אותו גוון, לוחצת כאן, ומשנה את הגוון לגוון אחר. לפעמים לא בא לי שהוא יהיה warm, שלא יהיה חמים, שלא יהיה בו את הגוון הדמדם חום הזה. אז אני מורידה אותו לשחור לבן, ופשוט משמשת בגרדיאנט ניטרלי, ללא גוון. כשזה כן מתאים לי לצילום, אז אני משנה ומוצאת גוון אחר שיותר משתלב לי יפה. אני נלחץ אוקיי עכשיו, אוקיי ואוקיי. כרגע שוב, כמו שאמרתי קודם, הווינייט הזה לא משרת אותי, אני רק רוצה להדגים את האקשנים, אז אני מוחקת אותו ונעבור לאקשן הבא שהוא Reduce Saturation. Reduce Saturation, קשה להגיד את זה באנגלית. זה אקשן שפשוט מפחית את המידה של הצבע בתמונה. אז יש לנו פה את המסכה שהיא שחורה, המברשת שלי היא לבנה. הפסיטי אפשר לעלות אותו על 100% רק כדי שנוכל לראות מה אנחנו בעצם עושים. ואני אלחץ פה רק כדי ששוב תראו מה בעצם קורה עם האקשן הזה. פה בהפסיטי אפשר גם להנדות את זה. פשוט הופך את הגוון לשחור לבן. ולפעמים יש נקודות מסוימת בצילום שלא בא לי על הגוון שיש בצילום. אז אני משמשת באקשן הזה כדי בעצם להפחית את הגוון באופן יותר קל. האקשן הבא שלנו הוא background blur, נלחץ עליו. מה שהוא עושה, פשוט, הוא פשוט
עושה, איך זה נקרא בעברית? טשטוש? בלה? טשטוש? מטשטש את הרקע, כן. אז יש לנו טשטוש פה של הרקע. במידה וצריך, ואני רוצה ליצור צילום שיש בו עומק שזה יותר עמוק, יותר גבוה, אז זה בעצם מה שקורה. נתקרב קצת, נראה את זה טיפה יותר טוב. אוקיי. זה מתאים מאוד כשאני גם עובדת עם, עם הרקעים, ולפעמים יש עומק שדה שהוא טיפה שונה בין, בין השכבה של הרקע לשכבה של התינוק. אז אני פשוט עושה, יוצרת איזושהי, איזושהי אשליה ש, שהעומק שדה היה שווה, בעצם עם חידוד וטשטוש של השכבות המתאימות. עושה בעצם מתאמה. בואו נמחק את השכבה הזו, כי אני לא מעוניינת פה כרגע. והבעה שלנו, זהו, סיימנו. בעצם הבעה שלנו זה הפלאט אימיג' בחבלה הזו, אבל בחבלה בעברית אין לנו את האקשן הזה, ו... אפשר פשוט להשתמש בשיטה הרגילה של שימוש בפוטושופ של layers ופלאט אימיג'. אז בעיקרון עברנו על כל האקשנים שלנו והשתמשנו בהם, ואני רוצה רק לעשות עכשיו משוואה קלה בין סליחה, לפני שלנו ואחרי. בואו נראה. לפני ואחרי. וכמעט סיימתי בעצם לעבוד על הצילום הזה, מבחינתי, בכל אופן. יש איזשהו סימון קטן כזה על הלחי פה, שעם הפאץ' טול אני אמחק. נקודות כאלה קטנות שעם הפאץ' טול או עם הפלסטר הייתי מתקנת כדי להגיע לצילום קצת יותר מושלם. אבל בעיקרון, בכל השימוש של האקשנים, הגענו לתוצאה שהיא מאוד מאוד יפה, ואני מאוד מאוד מרוצה מהתוצאה הזאת. אז זהו, אז תודה רבה שהקשבתם. אם יש למישהו שאלות, אני אשמח מאוד לענות, תכתבו לי. ותתחילו לעבוד, תתאמנו על זה. זה מאוד מאוד פשוט, כמו שראיתי, אין, באמת שאין, אין עבודה יותר פשוטה מלעבוד עם האקשנים. תודה רבה.